אהלן לכולם, כאן שירן פרחי. אז ככה, כמו שכולכם יודעים, אני בת 28, גרה ברעננה. בגיל 23 ראיתי פעם ראשונה את World Ventures והצטרפתי באותו רגע. את האמת שככה הרבה שואלים אותי, מה, הצטרפת כאילו ממש באותה שנייה? כזה, כן, איך שהמצגת נגמרה, הדד שהסתובב אליי, הוא היה די חדש, הוא עושה לי כזה, נו, אז יאללה, מה את חושבת? אז אני ישר כאילו אמרתי, מה זה מה אני חושבת? איפה הטופס? איך נרשמים? איך מתחילים? וככה התחלתי את דרכי ב-World Ventures. עכשיו, אם אני אגיד לכם שהיה קל, אני אשקר לכם. היה לי הרבה מאוד אתגרים. חלקכם יודעים שאחד מהאתגרים הכי גדולים שלי זה היה שלא סגרתי את הגט פור שלי שנתיים וחצי. היו לי גם רגעים מאוד שמחים שאנשים שהצטרפו אליי, וזה היה באמת כאילו, אתם מכירים את זה שאתם מראים לבן אדם מצגת, ואז אומר לכם כן, אז כאילו אתם לא יודעים מה לעשות עם עצמכם, כי זה הכן הראשון שאתם מקבלים, או השני, או לא, לא משנה מה. ואז אנשים מצטרפים, הצטרפו אליי. היה לי סבבה, כאילו האנרגיה שלי הייתה ממש ממש למעלה. ואז אנשים פרשו, אנשים יצאו. כן, גם אצלי יצאו אנשים מהצוות, ואנשים באופן אישי שאני צירפתי יצאו לי מהצוות. אבל זה לא עצר אותי. כי תכלס, תחשבו על זה רגע, בן אדם שהוא מצליח, בן אדם שיש לו כסף, בן אדם שהרבה אנשים מצטרפים אליו, בן אדם שהכל הולך לו חלק, בוא נגיד ככה, האנרגיה שלו למעלה, זה מאוד מאוד קל להישאר באנרגיה מאוד גבוהה, כשהכל הולך חלק, כשהכל הולך טוב, אנשים מצטרפים וטירוף, מרוויחים כסף, הם תלי בעולם ותתתתתת. המבחן האמיתי שלנו, המבחן האמיתי של ההצלחה שלנו, זה איך אנחנו מתמודדים כשאנחנו ככה, כשאנחנו למטה. מה זה למטה? שאנשים פורשים. אנשים פורשים מהעסק, אנשים פורשים מכל דבר בחיים שלהם. מרימים ידיים. אותי זה לא עניין, כי כל מה שאמרתי לעצמי זה, הם יחזרו אליי בסוף. ואתם יודעים מה? אני מקבל תודעות, אנשים חוזרים אליי. אנשים שהיו פעם חוזרים אליי. ושאלו אותי, כל הזמן שואלים אותי, כאילו, מה, אבל איך? מה חשבת לעצמך? כאילו, איך הרגשת? ווואלה, אני אגיד לכם, לא היה קל. כאילו, כל חודשיים שלוש היה אירוע בינלאומי בחול. הייתי צריכה לוותר על הרבה מאוד דברים שאני אהבתי ושאני אוהבת בשביל להגיע לאירועים. פתאום היה לי, פתאום היו שולחים לי, וואי, איזה מטורף, היו שולחים לי פתאום מכתבים באמצע החיים. עד שסוף סוף המצב הפיננסי שלי היה משתפר. שולחים לי מכתבים באמצע החיים שאני חייבת, שיש לי חובות ועורכי דין וטובים אותי ו היה לי ברדק אחד שלם, והלוואות לבנק, והבנק כל שנייה מתקשר, ועורכי דין מתקשרים אליי. היה לי בלגן מאוד מאוד שלם בכל התקופה הזאת שהייתי כאן, שאני כאן ב-World Ventures. ודבר אחד, אחד הדברים שממש ממש החזיקו אותי, זה שכל פעם שהיה לי אתגר, אני חייכתי וצחקתי על האתגר הזה, עם כמה שהיה לי קשה. למה חייכתי וצחקתי? כי אמרתי, וואלה, מגניב, את זה אני אספר על הבמה. את זה אנשים צריכים לשמוע. וואלה, אם אני עובר את האתגר הזה, כל אחד יכול להצליח. עכשיו אני אעבור את האתגר הזה ואני אספר אותו לבמה, ויהיה עוד בן אדם שישב בקהל שמרגיש בדיוק את אותו דבר כמו שאני מרגישה, שחווה בדיוק מה שאני חווה, והוא יגיד לי, בוא נע, אם היא הצליחה את זה, גם אני יכול לעבור את האתגר הזה. כל מה שחשבתי זה שאני הולכת לתת השראה בעיני אנשים. זה כל מה שעניין אותי. אני אמרתי לעצמי, אין מצב שאני מוותרת, אולי תקראו לי צהובה או לא משנה מה. כל מה שחשבתי זה שאני, הדרך שאני עוברת, אנשים אחרים הולכים לעבור אותה גם ככה. ואם אני מוכיחה את הדרך הזאת, אני פשוט צוללת את הדרך הזאת לעוד הרבה מאוד אנשים. אני אסבול בדרך הזאת את כל הקוצים. אין בעיה, אני אסלול את הדרך הזאת מחדש. כל הקוצים, אני אקח את זה על הגב שלי והכל יהיה על אחיותי. כי אם אני קוראת עצמי מנהיגה ואני קוראת לעצמי לידרית, מההתחלה קראתי לעצמי ככה, אז אני צריכה לספוג את כל הכאב. כי אני סוללת דרך חדשה שאף אחד בה עדיין לא עבר. ואני נותנת דרך חדשה וסולה לאנשים חדשים, שיהיה להם הרבה יותר קל לעבור. שיוכלו להגשים את החלומות שלהם, כי אני באמת רואה את World Ventures במשהו, כמשהו מאוד מאוד גדול, מעבר לכסף, מעבר לטיולים. יש כאן משהו שמשנה חיים של אנשים. נשמע לכם מוזר, אבל זה ככה. מה, איך משנה חיים של אנשים? כולה 12 דקות ראיתי, מה משנה פה תכן? תיכנסו ותבינו. ולא רק שתיכנסו, תבואו לראו החברה הגדולים, תראו איך זה שנה לכם את החיים, למשפחה שלכם, ולעוד הרבה הרבה אנשים בסביבה שלכם.
אז כל פעם שיש לכם אתגר, אני מזמינה אתכם לחשוב, וואלה, את זה אני אספר על הבמה. זה מה שאנשים צריכים לשמוע. זה מה שאני הולך לעבור עכשיו, כדי שהרבה אנשים אחריי שיעברו בדיוק את אותו האתגר, יוכלו לעבור את זה גם, כי אני סללתי את הדרך. בהצלחה לכולם. יאללה, ביי.